דמות האישה המפתה וייצוג גופה מוצא את ביטויו בתנ"ך החל מבריאת האישה הראשונה. בהרצאה זו יוצגו יצירות אמנות המתארות דמויות מקראיות כגון חווה ולילית, אשת פוטיפר, רות המואביה ובת שבע וסיפורי הפיתוי שלהם. לפנינו שני ציורים של סיפור הפיתוי הראשון המופיעים באמנות יהודית באגדת הזהב מימין ובאגדת סרייבו משמאל, שתי יצירות מהמאה ה-14 מספרד. בשתי התמונות מופיעים אדם וחווה בעירום כפי שמצוין בסוף בראשית ב' והיו שניהם עירומים, האדם ואשתו. הפסוק המציין בראשית ג' והנחש היה ערום מכל חיית השדה מופיע בהמשך ישיר לפסוק בדבר העירום של אדם וחווה. ספר בראשית מציג את הנחש כעירום, ערום, לא רק במשמעות של יצור פיקח וערמומי, אלא גם כמי שדמותו החשופה והערומה עתידה להוות אתגר מיני בפני האישה. הפסוק, האישה מתפתה על ידי הנחש לאכול את הפרי בעצמה ומיד הופכת אף למפתה מבלי שהכתוב מפרט את דרך הפיתוי בו נקטה לכלפי אדם בן זוגה. כל מה שנאמר ותיקח מפריו ותאכל וכו'. כדי להבין את הדינמיקה שבין בני הזוג הראשון חשוב להתבונן בתיאור המקראי שקדם לסיפור הפיתוי, דהיינו לתיאור בריאת האישה המסופר בשתי גרסאות, אחת בבראשית א' לפי הנבראה האישה יחד עם אדם בצלם אלוהים, והגרסה השנייה לפיה נבראה האישה מצלע האדם. הציורים שלפנינו מאגדת הזהב ומאגדת סרייבו נוטים לפרש את ההבדל בין שתי הגרסאות כהקדמה כללית ופירוט, כלל ופרט, דהיינו אדם וחווה נבראו לכתחילה כיצור אחד ואז הופרדה האישה מצלעו של האדם, דהיינו מצידו, והם הפכו לשני יצורים. תמונת אדם וחווה לפנינו היא של הצייר גוסטב קלימט שיצירתו אדם וחווה הייתה יצירתו האחרונה ב-1918 ולמעשה לא ממש גמר אותה. הוא צייר למעשה לפי הבנתו את הסיפור ברוח הארט נובו אליו השתייך. זרם זה שהתפתח באירופה על רקע סוף המאה או מפני המאה ידוע היה בשבירת הסדרים הישנים וערעור המוסכמות שהיו מקובלות עד אז בתחומים שונים ובמיוחד בנושא חתירת הנשים להכרה בזכויותיהם ובאווירת ההתחדשות שהביאה עימה המודרניזציה. קלימט בחר לצייר את חווה ואת אדם צמודים ומחוברים כדמות אחת. חווה מצוירת בצבעים בהירים וזוהרים המבליטים את עירום גופה ואת מיניותה. היא מופיעה בקדמת התמונה ומסתירה את רוב גופו של אדם המצויר בצבעי אדמה כהים בעודו רדום. חווה למעשה נראית כי יוצאת מתוכו, דמותה מסתירה את רובו ורק ראשו וזרועותיו נראים מאחורי גופה. מעניין לציין בהקשר לתנועת הארט נובו שההיסטוריה האירופאית והתפתחותה כפי שאנו רואים אותה עד היום הוכתבה על ידי גברים ותועדה ברובה המוחלט מנקודת המבט הפטריארכלית היהודית והנוצרית, מכאן שנקודת מבט זו היא הבסיס והרקע הכללי להתפתחות האומנותית המאוחרת יותר באירופה, כמו גם לסוגיה של יחסי גברים נשים שהעסיקה את האנושות, כלומר את הגברים, משחר ההיסטוריה. ניתן לומר שייצוגי נשים באומנות היוו דרך התמודדות גברים עם נשים, תפקידם ומקומן. מאחר ומאז ומתמיד פחדו גברים ערעור עליונותם על הנשים, דרישתן של אלו לשוויון הצטיירה בראייה הגברית כניסיון השתלטות של הנשים, ולכן נטו להתמודד עם חרדות אלה על ידי שנאת נשים והפיכתן לאויבות. ניתן לומר שגם גישה זו מתבססת על הפרשנות של שתי הגרסאות המקראיות בסיפור בריאת האישה, גרסת בראשית א' וגרסת בראשית ב', כאשר הפתרון המוצע רואה כאן בריאתן של שתי נשים שונות. האישה הראשונה עליה מסופר בראשית א' היא לילית,
ואילו האישה השנייה שבריאתה מתוארת בראשית ב' היא חווה. ההגדה המקובלת שתואמת פרשנות זו מופיעה באלפא בטא דבן סירא, מדרש מהמאה ה-11, ומספרת על לילית שנבראה יחד עם אדם ורבה איתו על שוויונותה, על השוויונות ביניהם, שוויון, וכשהתעקש אדם על עליונותו, ברחה ממנו. אתם יכולים לקרוא את ההגדה כאן, אני מקצרת, מקוצר זמן. בתבלית שלפניכם, התרקוטה, שהוא מ-1950 לפני הספירה משומר, מתוארת לילית כדמות עירומה ומחונפת, שדיה מובלטים, לראשה כתר, והיא מוקפת בסמלים המסמנים כוח, כגון שני עריות, ינשופים, חיות לילה, הקשורות לעולם השדים. במיתולוגיה השומרית נרמז אופייה הדמוני כבר בשמה, שהרי בלשון הבבלית השורית המילה ליליתו משמע רוח או שד ממין נקבה. בעברית שמה נגזר מן המילה לילה. ג'ון קולייר, צייר וסופר אנגלי מסוף המאה ה-19, בחר לצייר את לילית כדמות עירומה ומושכת שנחש כרוך סביב גופה, והוא כאילו מהווה חלק מגופה. המשורר האנגלי בין המאה ה-19, ג'ון קיט, מתאר דמות זו כנחש שהתחזה לדמות של אישה יפה מלאת רעל וערס. התיאור כנראה שווה את דמיונו של הצייר קולייר, והוא מציג את לילית בצורה מאוד דומה לתבלית הטרקוטה השומרי עם קווי דמיון רבים. אלא שבציור של קולייר קיים אף שילוב של הסיפור המקראי אודות הנחש המפתה תוך הדגשה של מגעו הגופני, החושני והמיני, וכך ניתן לחוש את שורש הבעייתיות לפיו לילית, האישה הראשונה, שנבראה יחד עם אדם ונמלטה ממנו כי לא יכלה לממש את רצונה לעצמאות ולשוויון, ואילו חווה שנבראה מצל האדם קיבלה את גורלה להיות נחותה, ללדת ילדים ולאמץ לעצמה את צורת הנחש העירום, את קרבתו ואת כושר הפיתוי שלו. לילית וחווה מגלמות את שני התפקידים העיקריים של נשים בתפיסה הפטריארכלית של מיניות ואימהות, וצורת גופם ביצירות השונות נותנת ביטוי לכך. יצירתו של אבל פאן מ-1926, המציגה את גוף האישה כדמות נחש, מעבירה את התפיסה של האישה הסוררת, העצמאית והמתמרדת, המעוגנת במידה רבה בדמותה של לילית, אך מתמזגת אף עם דמותה של חווה. דמות הנחש בסיפור הפיתוי של חווה מהווה נקודת ציון מרכזית בהבנת דימויה של הפאם פטל, מושג המאופיין על ידי המשולש של מין, מוות ואישה. בימי הביניים על רקע הנצרות היה למשולש זה חשיבות רבה בהעברת מסרים מצד הכנסייה לגבי חטא ומין, שהיווה מענה לפחד הגברי מן האישה. היחס למשולש זה התפתח והתעמק ועצר בתוכו מיזוגניה, דהיינו שנאת נשים, אך, או התמודדות עם פחד מנשים, אך גם משיכה עזה מצד הגברים. המושג נטבע בסביבות אמצע המאה ה-19, אך הדימוי שהוא מתאר מופיע בספרות ובאמנות כבר בתרבויות העתיקות ביותר. בתרגום ישיר מצרפתית נחשבת הפאם פטאל אישה הרסנית או אישה גורלית. מדובר באישה שלגופה, יופייה ומיניותה יש השפעה קטלנית על גברים, והיא בדרך כלל משתמשת בכוח ההשפעה הזו בכדי לשרת את מטרותיה הזדוניות. הנחש משמש כסמל המרכזי בחיבור בין הרשע והסתניות לבין המיניות, ובחיבור בין כל אלה לדמותה של חווה. הקשר בין חווה והנחש ובין הנחש והשטן חוזר ונשנה בפרשנויות של סיפור החטא הקדמון, כגון הדמיון הפונטי בין השם חווה שנתן לאדם, ויקרא אדם שם אשתו חווה, והמילה הארמית לנחש חיוויה, המודגש ביצירות רבות, כגון ביצירה זו של ויליאם בלייק מ-1808. נראה, קוראים לה גן עדן האבוד, הפיתוי, נראה כי בעוד אדם מביט למרום בהשתאות, מאכיל הנחש את הפרי האסור לחווה, מלפף אותה בתשוקה וכאילו מתאחד איתה ומעביר את הפרי לפיפיה,
ואת תכונת הפיתוי לאישיותה. השילוב בין גופה של לילית, חווה, והנחש מוצא את ביטויו כבר באומנות ימי הביניים, כפי שניתן לראות בכנסיית נוטרדאם בפריז. בחזית הכנסייה הזו, המוקדשת למריה הקדושה, בבסיס הפסל הגדול שלה, קיים תבליט שנעשה במקור ב-1220 ושופץ במאה ה-19. התבליט מציג את הנחש כדמות כלאיים של גוף נחש וראש אישה. מעל הראש ניתן לראות את נעלה של מריה הדורכת על ראש זה. נראה כי הנחש בתבליט מסמל את הפיתוי. הנחש מפתה את חווה והיא מפתה את אדם. מוטיב הנחש בעל ראש האישה מופיע ביצירות אחרות גם כן. לפנינו כאן, יש לנו כאן שני כתבי יד, האחד נוצרי הקרוי ביבליה מורליזה מ-1250, המראה את אדם וחווה וביניהם כרוך סביב העץ הנחש בעל ראש האישה, ואילו בכתב יד השני, שהוא כתב יד יהודי הנקרא מכלול לונדון מ-1280 מצפון צרפת, אנו רואים את אדם וחווה משני צידי העץ ודמות נחש בעל ראש אישה פונה אל חווה כדי לפתות אותה. דימוי נוסף המשלב בין חווה ונחש הוא יצירה בכנסיית סן לזר שבאוטון בצרפת. דימוי זה של חווה הוא שבר מין המשקוף של השער הצפוני. הפיסול של הכנסייה כולה מבפנים ובחוץ נעשה על ידי גיזל ברטוס, אחד האומנים המועטים בימי הביניים ששמו ידוע. לא ניתן להתעלם מן הנחשיות הלא אנושית של התנוחה. המתארת את דרך הפיתוי של חווה, המחזיקה את ידה קרוב ללחייה, בעוד היא גוחנת ללחוש דברי פיתוי באוזנו של אדם שכנראה היה מגולף על המשקום, על המשקוף שממול. נראה כי ההשוואה הויזואלית הברורה של גופה של חווה לדימוי הנחש בתבליט זה מהווה נקודת חיבור חשובה בין גופה ותנוחותיה של האישה ובין תדמית הפעם פטל הזוממת לפתות את קורבנה. הנחש משמש כסמל מרכזי בחיבור בין הרשע ולבין המין. להצגת האישה הראשונה בימי הביניים כחוטט ומפתה ישנן השלכות עמוקות ושורשיות על מעמד הנשים כאישיות מיניות, פתיינות, שמפתות, זדוניות והרסניות. הנחש מופיע בהקשר זה כחיה שיחסיה עם המין הנשי הם ותיקים ובעלי חשיבות רבה. דימוי דומה קיים בפיסול פלמי לבסיס של עמוד מעץ מהמאה ה-15 הנמצא כיום בקלויסטר בניו יורק. הדמויות בפיסול זה רכונות כחיקוי ברור לדמות הנחש תוך הדגשת האופי המיוחד של הנחש עם ראש אישה. הדמויות הנחשיות הניצבות משני צידי עץ הדעת, אחת של הנחש בעל ראש אישה המפתה את חווה לאכול מן העץ, והשנייה של חווה בעלת גוף נחש הנוגסת בפרי ומרחביקה פרי נוסף בידה כדי לתת לאדם בן זוגה. התמונה הכפולה שלפנינו מבהירה את תכנון הבסיס מעץ כהבהרת הקשר של צורת הנחש לשתי הדמויות. הוגו, הציור של האומן הוגו ואן דר חוס מארצות השפלה בין המאה ה-15 שנמצא בגנט, מבליט את גופה העירום של חווה העומדת במרכז התמונה. בניגוד ליצירות האחרות בהם חווה ואדם ניצבים משני צידי העץ והנחש בעל ראש האישה מופיע במרכז כשהוא מפתה את חווה, הרי שכאן ברור הוא שחווה היא המפתה. היא זו שכותפת את הפרי ביד אחת, אוחזת בפרי נוסף ביד השנייה. הנחש בעל ראש האישה ניצב מאחורי גבה. ייתכן שהאומן רומז לכך שהנחש עשה כבר את מלאכתו, בכך שגרם לחווה לקטוף מן העץ, ואתה היא זו שיוזמת את הפיתוי של אדם. פרח הלילי המצויר לפני רגליה של חווה מסתיר את עבר מינה. גם אדם מסתיר בידו את עבר מינו, וכך רומז הציור לפסוק זין, ותפקחנה עיני שניהם וידעו כרומים הם. הציור אף מדגיש את ביטנה של חווה ורומז בכך לעונשה, הרבה הרבה עצבונך, עצבונך וירונך בעצב וכו'. נסיים את סיפור חווה כמפתה בציור הידוע ביותר על הפיתוי והגירוש שצייר מיכל אנג'לו על
תקרת הקפלה הסיסטינית. קפץ. אוקיי, לא יודעת איך חוזרים פה. אוקיי. בצד שמאל של התמונה נראית חווה שוכבת על האדמה בעירום. היא ואדם מושיטים ידיהם לעבר העץ. אדם אוחז בענף מושיט יד אגרסיבית, ואילו חווה פונה באיטיות ובעצלנות לכיוון הנחש כשהיא מרימה ידה לעברו. לגוף הנחש בעל ראש וחזה של אישה מפותל סביב עץ הדת. הנחש, נחשה, מציע את הפרי האסור לחווה. חווה השוכבת במערומיה על האדמה מצביעה בידה השנייה לעבר מינה כרומזת על לידת הבנים הקשה המצפה לה כתוצאה מחטאה, וכמובן גם על הגירוש מחיי הנצח בגן עדן והמוות המסומל על ידי העץ היבש וחסר האלים, האלים שמאחוריה. האם חווה ודמות האישה בראש הנחש הן בבחינת השתקפות האחת של השנייה? חווה מבליטה את נשיותה ואת מיניותה במאמציה לפתות את אדם לאכול מפרי עץ הדעת, ועקב כך היא מביאה את הגירוש והמוות ואת דמות הפעם פטל הממשיכה לככב בנשים תנכיות אחרות כגון אשת פוטיפור. בואו נעסוק עתה. לפניכם הסיפור, אתם יכולים לקרוא בזמן שאני אמשיך. אשת פוטיפר שאינה זוכה להיקרא בשמה אפילו פעם אחת, למרות תפקידה המרכזי, נקראת לאורך כל הסיפור על שם בעלה פוטיפר, סריס פרעו, שר הטבחים, איש מצרי. עובדה זו אולי באה לתרום לדמותה כפעם פטל, שהרי כינויה אשת פוטיפר מזכיר לקורא שוב ושוב שהיא אשת איש, ששמה לעצמה מטרה לפתות ולסבך את העבד המנהל את נכסי בעלה ואת ביתם. דבריה אל יצחק, אל יוסף, קצרים ותקיפים, שכבה אימי. למרות סירובו, אין היא חדלה להמשיך ולהטריד אותו מינית, וכאשר היא חשה שאין יוסף נענה לה, היא מחליטה להמית אסון עליו ולהתנקם בו. הפרשנות החזותית של הסיפור מעניינת, שכן בניגוד לעירום של חווה ולילית והדגשת צורת גופן והמיניות שלהם, הרי שאפיון דמותה של אשת פוטיפר בציורי האגדות וגם בציורים אחרים חסר אלמנט זה. אשת פוטיפר מתוארת באגדות הספרדיות האשכנזיות כשהיא לבושה לחלוטין. נראה כי ההדגשה כאן היא על הזכות המיוחדת שלה בתוקף מעמדה להטריד את יוסף ולדרוש ממנו את סיפוקה המיני, ולכן המאייר מציגה עם בגדים המצביעים על עמדת השררה שלה. היא אכן מנסה לפתות את יוסף, אך לא בעזרת מערומיה, אלא בתוקף הבגדים שהיא לובשת על גופה, המעידים על מעמדה ועל זכותה לשלוט פה ואף להסיר את גלימתו כאשר הוא מסרב לה. באגדת הזהב מהמאה ה-14 אנו רואים את אשת פוטיפר מתוארת כאישה גדולה במיוחד בהשוואה ליוסף הנמלט ממנה. הציור מציג אותה כמה ממיטתה במלוא קומתה כשכתר על ראשה. היא לבושה בכותונת בהירה, מתכופפת לכיוון יוסף הנמלט ומחזיקה בשתי ידיה את גלימתו כדי לעצור את מנוסתו. דמותה ממלאת את כל חלל החדר עד לתקרה והיא נראית רבת ממדים ומאיימת. ייתכן והעובדה שהיא יושבת או מתרוממת מעל המיטה רומזת כך שיוסף אכן התקרב אליה והיה בטווח קרוב אל גופה על המיטה, כך שהיה בידה להחזיק את בגדו ולמושכו. אך למרות השררה והפיתוי הוא נמלט על נפשו. באגדת סרייבו יושבת אשת פוטיפר על מיטתה כשהיא מחזיקה בקצה התחתון של גלימתו של יוסף הנמלט. היא יושבת בעמדה גבוהה ביחס ליוסף ומעבירה את תחושת השררה שניכרת עליה. דברי יוסף בן מתתיהו בקדמוניות היהודים שיש לכם פה אודות הפרשה מחזקים פרשנות זו. באגדת נירנברג השנייה ניצבת אשת פוטיפר על פתח בית הבית כשגופה נוטה קדימה לעבר יוסף הנמלט. אשת פוטיפר מחזיקה בבגדו תוך שהוא נחלץ ממנו. נראה גם כאן באגדה האשכנזית שכוונת המאייר בהציגו את האישה מפתה בלבוש מלא ולא בעירום אירוטי להדגיש את עליונותה המעמדית ולהצביע על הסמכות שיש בידה להיות האישה המפתה שבכוחה להכריח את הגבר המשמש כעבד בביתה להיכנע לו.
באומנות הנוצרית קיימת גם כן התייחסות לצנת הפיוט, הפיתוי בין אשת פוטיפר ויוסף, כפי שניתן לראות בבראשית של וינה, שהוא כתב יד נוצרי מהמאה השישית מקונסטנטינופול. אשת פוטיפר, שרגליה יחפות ועל גופה כותונת מהודרת, יושבת על מיטתה מפוארת, כשהיא רכונה לעבר יוסף. ידיה אוחזות בחוזקה בגלימתו, ועיניה בוטות לעברו. יוסף, שרגלו אחת עדיין קרובה לדרגש של יד המיטה, מפנה את רגלו השנייה במנוסה לכיוון דלת החדר. בכתב יד נוצרי נוסף מהמאה ה-12, כתב יד ביזנטי, הכתוב ביוונית, אשת פוטיפר מוצגת בשתי צנת, שבהם מתואר סיפור הפיתוי בשפת הגוף והלבוש. משמאל היא נראית גבוהה וגדולה מיוסף הצעיר. היא לבושה במלוא בגדיה עם צעיף על ראשה. כנהוג באומנות בזנטית, יש כאן שימוש רב בתנוחות ידיים ואצבעות להעברת מסר של הדיבור. בציור זה ידה אחת פרוסה ומסמלת דיבור מסוים, ואילו היד השנייה מחזיקה בחוזקה בידו של יוסף. תנוחה מסמלת שליטה ובעלות עליו. יוסף מצביע בידו השנייה לעבר הדלת, ואליה גם פונה גופו. בצנה השנייה מוצגת אשת פוטיפר ללא הצעיף, כאילו היא בשלבי התפשטות, ידה מושטת ליוסף בתנוחת דיבור ושכנוע, ואילו הוא מרים את שתי ידיו לסירוב, הוא עומד בעירום מלא, אך בתנוחת מנוסה. הביבליה המורליזה הוא כתב יד נוצרי, מערבי, שהוזמן במאה ה-13 על ידי בית המלוכה הקפיטינגי. בשוליים, לצד התמונות, מופיע אף כיתוב בצרפתית עתיקה המסביר את התמונות. בסיפורי יוסף אשת פוטיפר מופיעות שתי תמונות המתייחסות לסיפור מקראי זה. בשוליים ליד הראשונה כתוב, כאן מגיעה אשתו של פוטיפר וקוראת ליוסף, יוסף נשמע לקראתה ובא אליה. ואילו בשנייה נאמר, כאן אשת פוטיפר מושכת את מעילו של יוסף במטרה לפתות אותו, וכתוב, כמו הנחש בגן העדן, ויוסף משאיר את מעילו ובורח. בשתי התמונות אשת פוטיפר מופיעה בלבוש מלא. ואתה לתקופה הרנסנסית. ביצירה הרנסנסית שלפנינו, שנעשתה על ידי אומנית בשם דרוסי, ב-1520, נראה תבליט של שיש בו מתוארת אשת פוטיפר יושבת על קצה המיטה המהודרת, כשהכותונת השקופה שעל גופה שמוטה בחלקה העליון וחושפת את שדיה. היא מחזיקה בחוזקה בגב מעילו של יוסף, כשידה השנייה נתמכת במיטה והיא מנסה להחזירו. יוסף ואשת פוטיפר יחפים. נראה כאילו יוסף ישב לידה על יד המיטה, על המיטה, אך החליט לקום בחופזה ולהימלט. מהמאה ה-16 אנו עוברים לציורים של המאה ה-17 שהם יותר ריאליסטיים בהבעתם. יש לנו כאן את הציור של מורלו, צייר ספרדי, שצייר את סצנת הפיתוי באמצע המאה ה-17. אשת פוטיפר יושבת על המיטה, רגלה אחת מושטת קדימה ואילו השנייה מקופלת מתחת לחצאיתה. חולצתה השמוטה מגלה את שדיה ואת כתפה. הבעת פניה כעוסה וסוערת, ידה אחת על הכרית והשנייה מחזיקה בעוצמה את גלימתו של יוסף הנראה במנוסה. יוסף מבוהל ומחזיר את מבטו אליה, הוא מבין היטב מה מצפה לו מהפעם פטל המחזיקה במעילו. צייר נוסף מהמאה ה-17 הוא גידו רני האיטלקי, שצייר שני ציורים על הנושא בשנת 1630 ו-31. בשני הציורים נראית אשת פוטיפר במצוקה גדולה ולא כפעם פטל נחושה, הנחושה בתוכנית הפיתוי שלה. תיאור צורת גופה משדר תחנונים וייאוש. מעניין שוב לפנות לפרשנותו של יוסף בן מתתיהו בקדמונות היהודים, שם הוא טוען כי אל לנו לרחם על אשת פוטיפר ולתת לה יחס של אהדה עקב היותה נשואה לסריס שאינו מספק אותה מינית, ולכן היא מתאהבת בעבד יוסף שהיה יפה תואר ויפה מראה. דברי יוספוס. האומן שאנחנו רואים את תמונתו כאן, ג'נטלישי, מ-1626, מציג את דמותה של אשת פוטיפר כדמות הפעם פטל היושבת מורטלת על מיטתה. גבה מופנה באירוטיות לכיוון יוסף שאת מעילו היא מחזיקה בידה כממצא בו תוכל להפלילו.
יוסף המסיט את הווילון ביציאתו מחדר המיטות של אשת פוטיפר, מחזיר את מבטו לעבר מבטה המאיים ולגופה מפתה, אך בוחר לצאת מהחדר. לבסוף, צייר איטלקי נוסף המתאר את סצנת הפיתוי בצורה דרמטית ביותר. הוא מציג את אשת פוטיפר כנערה צעירה האונסת את יוסף המבוהל. יוסף מרים ידיו בייאוש ומנסה להיחלץ בעוד היא משדרת ביטחון רב בעוצמתה ובהצלחתה. בניגוד לאשת פוטיפר מצטיירת כפם פטל אמיתית, הרי שירות המואביה, בה נעסוק עכשיו בקצרה, אמנם יוצאת למשימת פיתוי של בועז לצורך נישואים, אך הפיתוי שלה מתואר בכפל משמעות, ברובד נסתר וברובד גלוי, ולא ברור לנו מה באמת התרחש בגורן. נתבונן בפרשנות הוויזואלית של מרק שגל לצנה זאת. מרק שגל בסדרה שעשה של ציורי תנ"ך בין השנים 58 ו-60, בחר להראות את רות למרגלותיו של בועז, תוך שהוא מנסה לרמוז למה באמת התרחש בגורן. הצנה שהוא מתאר בצורה קוציורית ופיוטית מבוססת על תחושת האירוטיקה שמועברת בעזרת הטקסט. הטקסט המקראי יוצר אווירה רומנטית מלאה ברמזים שאינם ברורים לחלוטין. מה שכן ברור הוא שאנו בעונת הקציר, שהוא סוף הקיץ, בלילה, בחושך, בגורן, ובועז מתעורר למצוא אישה צעירה רחוצה ומבוצמת חודרת למשכבו. גופה העירום של רות מצויר בצורה חושנית ביותר, תנועות ידיה פתוחות ומזמינות, אך אין היא יוזמת מגע או קרבה. למרות שסיפור רות הוא סיפור של פיתוי ברור, ברור לנו שאין לראות בה דמות של פאם פטל. רות היא אישה מלאת חסד, ואת הפיתוי שהיא מבצעת היא עושה כאף של צייתנות לחמותה איתה בחרה ללכת. רות איננה אישה נשואה ואיננה חפצה באקט מיני. למעשה, כשמתבוננים בטקסט, מבינים שרות איננה מצייתת לדברי חמותה, שאמרה לה, והוא יגיד לה מה את אשר תעשין, שכן היא זאת שאומרת לו מיד מה רצונה ומה בקשתה. אין היא מנסה לאנוס אותו באקט מיני, אלא לבקש ממנו להתחתן איתה, ובכך לגאול אותה ואת אדמות חמותה. רצונה הכנה הוא לקיים את ההבטחה שהבטיחה לנעמי בדבר נאמנותה אליה, ורצונה לא להיפרד ממנה עד עולם. היא פונה אל מצפונו של בועז, והיא בטוחה שהוא יסכים לקחת בצל קורתו גם את נעמי, ואכן בועז מקבל את הצעתה מיד. תחושת היושר והתמימות שאנו חשים כלפי רות משתנה לחלוטין, היא הופכת לתחושת ביקורת ולספקות בתיאור דמותה של האישה המפתה האחרונה בנעסוק, בת שבע, אשת המלך דוד. קריאת סיפור דוד ובת שבע מזעזע את הקורא. המלך הנשאר מאחור בירושלים, בשעה שחייליו מסכנים עצמם למענו בשדה הקרב, אינו מדיר עצמו מתענוגות הבשרים ואפילו מתענוגות אסורים. משמתברר לדוד כי אשת אוריה הרע לו, הוא מנסה לגרום לאוריה לבלות לילה עם אשתו, אך אוריה, החייל הנאמן לו כל כך, מסרב. ואז שולח אותו המלך אל מול פני המלחמה הקשה כדי שימצא את מותו במערכה. ובמותו של אוריה כונס המלך דוד אליו את בת שבע אלמנתו. יצירתו זו של הנס ממלינג, צייר פלמי ממוצא גרמני, נעשתה ב-1485. היצירה מעוררת תחושה של אי נוחות ביחס לדמותה של בת שבע. התיאור של בת שבע כאן הוא בת שבע לאחר טבילתה מוזכרת בטקסט והיא מתקדשת מתאומתה. התיאור מציג גוף עירום של אישה זכה וטהורה שזה אך טבלה, והיא מתעטפת בסדין לבן האמור להעצים את תחושת הטהורה שלה, אך למעשה לגמרי לא ברור מהסיפור התנ"כי באם אכן לפנינו אישה תמימה הטובלת טבילת מצווה והופכת שלא ברצונה לקורבן של אונס על ידי המלך, או לחליפין לפנינו אישה שיזמה את הקשר עם המלך במזיד, והרחצה שלה היא שלב מתבקש בתוכנית הפן פטל שלה.
הציור בתנך השע אבס מהמאה ה-13 מציג בפנינו את הסיטואציה לפיה יכול היה המלך לראות את בת שבע ארומה בשעת הרחיצה, שכן לפי הציור ביתה של בת שבע קרוב מאוד אל ארמונו של המלך, דבר האמור לעורר בנו חשד שהיא מכירה את הליכותיו והרגליו ומכוונת את רחיצתה על הגג בהתאם. אין היא בבחינת האישה התמימה כבשת הרש הרוחצת לתומה על גג ביתה, אלא לפנינו אישה מתוכננת שהחליטה לפתות את המלך. בציור זה מתוארת בת שבע יושבת ערומה בתוך אמבט בבית הסמוך לארמון המלך, ודוד המלך רואה זאת מגג ביתו הסמוך לה ושולח שליח להביאה אליו. הציור שלפנינו כאן זה של הצייר הפלמי יאן מאסיס מ-1562, שהוא מדגיש את הגישה הזאת בהציגו את בת שבע כאישה מפתה היושבת ערומה בנוחות מלאה על רקע נוף עירוני בליווי שתי משרתות חייכניות המכינות האמבט שלה. היא מקשיבה בעניין להזמנת השליח של המלך המצביע לעבר דוד הצופה בחיליון עיניים ממרפסתו. ציור זה איננו משאיר ספק שלפנינו אישה מפתה המשתמשת בגופה העירום לביצוע זממה. הסמלה שעל גופה שקופה לחלוטין ואין היא מראה שום רמז לאי נוחות כלשהי. התמונה שאתם רואים כאן היא של אומנית ציירת ברוק מ-1640, וכאן היא שוב מציגה את בת שבע מתרחצת בעזרת נערותיה. אבל למרות שהיא יושבת ערומה, אין היא חשופה. ידה אחת מסתירה את חזה, בסדין לבן את ערכיה. משרתת אחת מסרקת את שערה, אחרת מכינה את המים לאמבט, ושלישית מחזיקה את תכשיטיה. דוד עומד על המרפסת וצופה ממרחק רב, ואין תחושה שבת שבע מודעת לכך. את סיכום הנושא של ייצוג גוף האישה המפתה באמנות ניתן לראות ביצירתו של רמברנט מ-1654, בו הוא מציג את בת שבע יושבת ערומה לגמרי כשעל גופה רק תכשיטיה. ציור זה נותן ביטוי לספק ולחוסר הבהירות של הסיפור. בת שבע איננה מוצגת על גג ביתה אלא בתוך חדרה. בירכתי התמונה יושבת משרתת המטפלת בה. רמברנט מדגיש את פניה השקועות במחשבה עמוקה ושם בידה מכתב שתוכנו לא ברור. רמברנט בחר לייצג ביופי רב את ערום גופה, אך להפנות את תשומת לב הצופה לפניה מביעות הרהורים עמוקים. רמברנט משאיר אותנו עם השאלות הכבדות ביחס לבת שבע ולשימוש בצורת הגוף של האישה המפתה. האם נועד הציור להתייחס לשאלה המרכזית בפרשה זו, דהיינו מה חלקה האמיתי של בת שבע בסיפור הפיתוי? האם לפנינו אישה שקיבלה הודעה בכתב מהמלך בדבר גורל בעלה והיא מסכמת לעצמה את מידת ההצלחה של כל התכנון והביצוע של מעשה הפיתוי שתכננה בקפידה? או האם לפנינו אישה עצובה ושבורה שזה אך הבינה מהמכתב שבידה את ההשלכות של מר גורלה? לעולם לא נדע.